חברת הכנסת מיכל וולדיגר, סגנית שר האוצר, שלום לך. שלום וברכה. בשעה טובה. יש לגמרי. תקציב, יש לכם, אפשר לומר, משהו כמו שנתיים, עד שיהיה אפשר להפיל שוב את הממשלה, או שזה יהיה ריאלי. עכשיו חובת ההוכחה עליכם, אתם צריכים להתחיל לעבוד. אז זה הכי נכון. קודם כל, התחלנו לעבוד כבר משנבחרנו לכנסת, והקמנו את הממשלה הטובה והחשובה הזו. וכן, העברנו תקציב, זה היה... לילה לבן, חשבתי שיהיה מפרך, אבל ממש לא. העברנו אותו באמת ברוב גדול. כשהאופוזיציה מבינה שהיא לא יכולה באמת לעשות שום דבר מעבר ללהצביע. ויש לנו תקציב טוב, באמת ליטל, תקציב טוב, אחראי, עם לא מעט רפורמות בחוק ההסדרים שיניעו את מנועי הצמיחה ונביא לפה דברים טובים יותר, נוריד את יוקר המחיה, נפתח, ואני מאמינה באמת שיהיה פה יותר טוב. אני חושבת שיוקר המחיה הוא נושא שמעסיק אולי הכי הרבה את האזרחים כאן בישראל. אנחנו רואים את הריבית עולה בפעם העשירית השנה, אינפלציה, מחירי הדיור לא יורדים. את כסגנית שר האוצר, יש לך המון המון עבודה. נכון, יש לנו עבודה. אני חייבת לומר שאני מאוד מזדהה עם כולם, אני חיה בתוך עמי, אני רואה את יוקר המחיה. יחד עם זו, ישנם דברים שהם סובייקטיביים ואנחנו מטפלים בהם, ישנם דברים שהם אובייקטיביים, שהם שייכים לעולם כולו. את יודעת שאנחנו נמצאים, אם לא במקום הכי גבוה, לפחות באחד המקומות הגבוהים של הצמיחה, של אחוזי הצמיחה, של תחזית הצמיחה, נכון? עדיין לא מספיק. לא מספיק. עדיין כל ישראלי שנוסע לחול, נכנס לסופרמרקט ורואה שיותר זול שם. האחריות היא שלנו, אין ספק, אני לא מטילה אחריות על אחרים, בהחלט שלנו, אבל אני אומרת, יש דברים שהם כלל עולמיים ואין לנו מה לעשות. המלחמה בין רוסיה לאוקראינה היא לא משהו שהיה בשליטתנו, שגררה לא מעט עליות מחירים ואינפלציה בכל העולם כולו. אבל כן, אנחנו נלחמים גם בתקציב וגם בחוק ההסדרים, יש לנו רפורמות, גם ביבוא, יבוא של בשר, יבוא של מוצרי פירות וירקות, יש לנו רפורמה בנושא של העוף, של העופות. רפורמות טובות שיביאו לירידת מחירים, זה לא יקרה בן רגע, אבל בהחלט, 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 את יודעת, הנושא של קרן הארנונה, שדיברו עליו רבות, זה גם חלק מהמאבק ביוקר המחיה. קרן הארנונה, צריך לומר, זה טיפה בים של מה שאפשר לעשות כדי להוריד כאן את מחירי הדיור. בהחלט. ועוד לא דיברנו על העובדה שהמשכנתאות של כל הזוגות מתייקרות בכ-1,000 שקלים, אבל שוב, מחירי הדיור לא יורדים. ואם אנחנו מדברים על הורדת יוקר המחיה בתחום הזה, אז צריך לדבר גם על הפשרת קרקעות ועל הורדת חסמים והורדת רגולציה וכל הדברים שלא נעשים. קודם כל, המחירים כן יורדים, לא בקצב שכולנו רוצים, אבל הם בהחלט יורדים. המשימה שלנו זה א', להשאיר באמת את התחלות הבנייה בין 70,000 ל-80,000 התחלות בנייה בשנה, כי עכשיו אין כל כך ביקוש. וכדי שיחזור הביקוש, כשהריבית תרד והיא תרד, אזי יבואו לשוק בקשות רבות לדיור, ואנחנו רוצים שיהיו מספיק התחלות בנייה כדי שיהיה אפשר לרכוש דירות. יש לנו גם בתוך החוק הזה, החוק הנוכחי של חוק ההסדרים, רפורמות שתוזיל את הבנייה, את הדירות, על ידי עזרה לקבלנים וליזמים. את יודעת, היום הם נחנקים מהריביות הגבוהות. אז כן, אם בעבר הם היו צריכים לשלם ממש עד לא מזמן 100% על הקרקע כשהם קונים, בעצם מה שאפשרנו להם עכשיו, שהם ישלמו רק 30% על הקרקע, ו-70% עם קבלת היתר בנייה. וצריך גם לומר, חברת הכנסת וולדיגר, אמנם עכשיו התקציב עבר, אבל לא עושה רושם שחברי האופוזיציה מתכוונים לוותר בניסיונות שלהם להפיל את הממשלה הזו, לטרפד כמעט כל דבר משמעותי שאתם רוצים להעביר, חוץ מהרפורמה המשפטית. איך אתם מתכוונים לתמרן עם הדבר הזה? תראה, זה תפקידה של האופוזיציה. אופוזיציה תמיד נאבקת בקואליציה ורוצה שהיא תיפול. אנחנו קואליציה חזקה, 64 מנדטים. נכון, יש גם בתוך הקואליציה חילוקי דעות, אנחנו לא בורחים מזה. אבל עדיין חילוקי דעות זה דברים חיוביים, זה לחדד מה אנחנו רוצים ולאן אנחנו רוצים להוביל. אבל אני ביליתי לילה שלם בלי שינה, שעתיים שינה אחרי הלילה המסעיר הזה. ראיתי במו עיניי את האחדות, את הרצון להוביל את המדינה למקום טוב יותר, ולכן אני בטוחה, סמוכה ובטוחה, שנמלא את כל הימים שיש לנו, קרי 4 שנים וקצת, ונוביל את המדינה למקום אחדות, טוב. מצד אחד אחדות, מצד שני, כבר יותר מ-20 שבועות שאנחנו רואים הפגנות באיילון, הרפורמה המשפטית תצא לדרך, משהו יקרה איתה, תקרום עור וגידים. קודם כל, את יודעת, אני קודם כל לא רואה בזה מאבק בין שני צדדים. אני חושבת שהרפורמה היא דבר טוב ונכון לכלל אזרחי מדינת ישראל. היא תבוא
והיא באה לחזק את הדמוקרטיה, לא לתת לבג"ץ לשלוט בכל דבר ודבר שאנחנו רוצים לעשות פה, דברים שהם בכלל לא קשורים למשפט, הם קשורים למדיניות ולדברים שהציבור צריך להכריע על ידי בחירות והליכה לקלפי, ולכן זה צריך להיות בידי נבחרי הציבור והכנסת ולא בידי בג"ץ. ולכן הרפורמה היא רפורמה נכונה וטובה, ואני סמוכה ובטוחה שהיא תעבור בצורה כזו או אחרת. אני לא אומרת הרפורמה, כן. כי הרפורמה שנכנסה תמיד איך שהיא נכנסת, היא לא יוצאת אותו דבר. כן, השאלה אם יצא משהו מהדבר הזה. אני בטוחה שכן, יש לנו 4 שנים, אנחנו בסוף, מה שבחרת זה מה שקיבלת, אנחנו הבטחנו שתהיה רפורמה, ותהיה רפורמה. אני רוצה עוד מילה ברשותך לסיום, כי אני יודעת כמה העניינים החברתיים קרובים לליבך, אנחנו רואים בשבועות האחרונים, וזה נושא שלא נוהגים כל כך לדבר עליו בתקשורת, בעיית האובדנות, החרמות, בני נוער ששמים קץ לחייהם, גם זה הפך להיות לצערנו. אכן, את כל כך צודקת, ליטל. אני בחודשיים האחרונים הלכתי ללא מעט בתי אבלים, לנחם הורים שאיבדו את ילדיהם, וזה לא קל בכלל. יש לנו רשות למניעת אובדנות במשרד הבריאות, אנחנו מתקצבים אותה, העלינו גם את התקציב, גם בתקציב הנוכחי. יש לנו תוכניות רבות איך לנסות למנוע את המקרים הללו, איך לטפל כדי שזה לא יקרה, וגם לצערי הרב, כי למנוע את זה לחלוטין כמעט ובלתי אפשרי, איך לטפל אחר כך במשפחות ובחברה כולה, אם חלילה וחס זה קורה. ואני קוראת לכולם, באמת לכולנו, זה באמת אחריות של המדינה, אבל זה גם אחריות של כל אחד ואחד בחברה, לפתוח את העיניים, להשאיר את האלימות המילולית בחוץ, להיות יותר רגישים, יותר מכילים, לא להחרים, להבין שעל מקלדת קל ללחוץ, אבל זה עושה כל כך הרבה גלים אחר כך. אנחנו צריכים לדאוג לאלה שסביבנו. חד משמעית. חברת הכנסת מיכל וולדיגר, תודה רבה. תודה ליטל, וחג שמח כמובן.